אהלן, השמש נכנסה אתמול לשער 12 בגרון ומקורקעת על ידי שער 11, בואו נסתכל קצת על השערים האלה. 12 הוא שער הקיפאון, הזהירות, התרגום של המוטו הוא סגולת האיפוק וחשיבות ההתבוננות ואי הפעולה באימות מול פיתוי. כמובן שהאימות מול פיתוי הוא מול ה-22 שבא ממקלט השמש, אז כל מי שיש לו את 22 ואין לו את ה-12 הולך להתחבר לגרון דרך ערוץ הפתיחות, עיצוב של social being, עיצוב של הוויה חברתית, וזה שער מאוד מעניין, זה השער היחיד בגרון שהוא אודות זהירות, האם לדבר או לא, זאת אומרת, וגם האם לפעול או לא, כן? זה שער שנזהר, זה שער של ה-articulation, כן? הרהיטות, ההתבטאות הרהוטה, שער מאוד מודי, יהיה לנו מעניין, אינדיבידואלי מודי, כן? ושער 11 זה שער רעיונות, שלווה, נקרא את המוטו שלו, מצב הרמוני אצל האינדיבידואל או בחברה, אשר מאפשר הערכה לפני פעולה מחודשת. שער הרעיונות הוא משתייך לאותו זרם מנטלי של שער 64, שנמצא כרגע, מתנה אותנו, כן, דרך הנודס ודרך יופיטר, אז כל מי שיש לו את 47, פתאום יש לו כמעט את כל הזרם, והרעיונות האבסטרקטיים נובעים, ואני מזמינה אתכם לא להאמין להם ולא להזדהות איתם יותר מדי, פשוט להסכים לחוות אותם ומקסימום לשתף אותם כשאתם מוזמנים, אבל זה רק רעיונות, כן? לא מחוברים לשום מנוע ושום דבר לא צריך ללחוץ וליצור, להביא אותם לידי פעולה. כמובן ש-64 לוחץ, כן? זה ה-mental pressure של של הזרם הזה, וגם יש לנו את הספיקות, אז יש לנו הרבה לחץ מנטלי, וכשיש לנו רעיון, אנחנו יכולים לקום ולרוץ ולעשות אותו. אז אני מזמינה אתכם לא לעשות את זה, אלא אם כן זה עבר את הסינון המאוד קפדני של האסטרטגיה והסמכות שלכם. כמו כן, מרקורי נכנס לשער 20, the gate of the now, כן? השער של עכשיו, בגרון גם כן, ושער 20 הוא אחד משערי האינטגרציה, אז אנחנו רואים שהוא פונה לשלושה שערים, זאת אומרת, כל האנשים שיש להם את שער 10, או שער 34, או שער 57, ואין להם את ה-20, יהיו הוקט, יחוברו לגרון, וכמובן, מי שיש לו גרון פתוח, זה ייתן לו קול, כמו אצלי למשל כרגע, ועוד כל מיני דברים, להיזהר, כי היה, ברגע שזה למשל מחובר ל-34, יש לנו את ערוץ הקריזמה, ואז אנחנו רוצים לקום ולעשות באותו רגע כל מה שעולה על דעתנו, ומכיוון שדעתנו מאוד מותנית עכשיו, אז כל מה שעולה על דעתנו, ז'ופ, אנחנו רוצים לעשות, מסוכן. עכשיו אני רוצה לספר לכם סיפור, סיפור קצר, הוא לא יהיה ארוך, למרות שאפשר לדון על זה שעות, אבל בכל זאת סיפור קצר. הנודס האלה של ה-64-63, הם מפעילים המון doubts וconfusion בחבר'ה שמגיעים אליי, ואחד מהם, אז היה איזה דיבור, והוא דיבר על סיינטולוגיה, ודיבר ש... ה-Human Design זה כמו קאט, ובדיוק הוא ראה סרט על סיינטולוגיה, וזה מזכיר לו. עכשיו, כמובן שאלף, אני מכירה את הסיינטולוגיה מהתנסות אישית, אבל גם בכלל, הקשר בין Human Design לסיינטולוגיה הוא במקרה הטוב ההפך הגמור, אבל הם אפילו לא, אי אפשר בכלל להשוות שם. אבל זה היה מאוד מעניין, כי הוא המליץ לי לראות סרט של HBO, סרט דוקומנטרי שעשו על רון הווארד ועל הסיינטולוגיה. ואני... צפיתי בסרט מהופנטת, תוך כדי הסתכלות מעמיקה במפה של רון הווארד, ומה שאני ראיתי, בכיוון ששני שערים שנמצאים עכשיו בשמש ואדמה, מרכיבים את הקרוס שלו, לא יכולתי להתאפק, ונכנסתי להתעמק בזה, ואני מביאה לכם כמה highlights, פשוט כדי לראות איך הנוט סלף לוקח את המשאבים הטבעיים שהוא נולד איתם, כן, המפה של הבן אדם, הדפינישן של הבן אדם, ומשתמש בהם, לפי צרכיו, וזה תמיד מושך אותי להסתכל על הפריקים, על הווירד הזה, כי תראו, נולדים 250 אנשים בדקה,
זאת אומרת, יש 250 איש לפחות, כמובן שיש עוד ביום, לא זוכר את המספר, נדמה לי 300 אלף ביום, כן, 300 אלף ביום, אז יש המון אנשים שנולדו באותו רגע, באותו שעה, של רון הברד, אבל יש רק רון הברד אחד. זאת אומרת, כל אחד, הנוט סלף שלו הוא אחר, והנוט סלף לוקח את אותה דפינישן ועושה איתו מה שהוא רוצה. אז בואו רגע נסתכל על זה. קודם כל אנחנו רואים טריפל ספליט, גנרטור MG, טריפל ספליט רגשי, ומה שאנחנו רואים שהוא חריג ביותר, שיש פה 1, 2, 3, 4, 5 ערוצים, כולם אינדיבידואלים, pure individual, pure freak, ואנחנו רואים, ואנחנו יודעים על המעגל האינדיבידואלי מספר דברים עקרוניים, קודם כל שהוא מוטציוני מאוד, שהוא מלנכולי מאוד, שהוא אקוסטי מאוד, אוקיי? אקוסטי. תכף ניכנס לפרטים. עכשיו אנחנו רואים שהבן אדם הזה הוא מאוד משפיע, כיוון שהוא כמעט כולו מוגדר, כן? אז כשהוא נכנס לאורה של מישהו, הוא מאוד מאוד משפיע. אבל בנוסף, יש לו גם שני ערוצים, אם אנחנו מסתכלים על ערוץ הקצב, כן? 2.14, עצמת הכיוון, והערוץ המוטציה 360, שני אלה הם נקראים גם ערוצי וואה, זאת אומרת, הם ערוצים שמשפיעים על האורה הטרנס-פרסונלית בקבוצות גדולות. זאת אומרת, הבן אדם הזה, ועוד יש לו חמש בפרופיל, בפרסונליטי, הוא מאוד מאוד משפיע. By design, אפילו אם הוא לא פותח את הפה, שלא לדבר על זה, שיש לו ערוץ מניפסטורי רגשי, כן, ערוץ הפתיחות, שהוא ערוץ מניפסטורי עם אימפקט, אוקיי? אז זה ההתחלה. עכשיו בואו נסתכל יותר לעומק. בואו נסתכל על המיינד הזה, אוקיי? כי אנחנו דיברנו על מיינד בפעם הקודמת, על ההשפעות של המיינד כשהוא מותנה, ועוד פעם פה זו דוגמה מסוימת למיינד, אבל בואו נדבר על לאן המיינד יכול להגיע, כשמאמינים לו חזק, כשהוא הדרייב, אוקיי? אז יש פה לחץ מנטלי לדעת את הלא ידוע, זה ערוץ המודעות, כן? עיצוב של חשיבה, של החושב, זה ה-61-24, זה ערוץ המודעות, כאשר בעצם מה שקורה שם, שיש שם לחץ בלתי נפסק, 24/7, לחץ לדעת את הלא ידוע, מגובה בספקות, מגובה בדיכוי, ומגובה ברעיונות, שזה הדיזיין, סן שלו, 11-2, זה הקו שאני מכירה אותו טוב, לכן כל כך נדלקתי עליו, כי זה הקו, זה הדיזיין מון שלי, וזה הקו שדוחף את האדם לגירוי מתמיד, הוא משתעמם כל רגע. עכשיו, תחשבו שיש לו כזה מיינד, וזה מיינד אקוסטי. מיינד אקוסטי זה אומר שבן אדם שומע קולות. כמו שאתם רואים פה בתמונה למטה, יש לו שדים בתוך הראש שמדברים אליו. והוא פשוט האמין להם, הוא האמין להם, והוא היה צריך את הסטימולציה. אז הוא כתב בתחילת חייו, בפייז הראשון של חייו, הוא כתב ספרי מדע בדיוני. עכשיו זה נהדר, אם הוא היה נשאר שם זה היה מדהים, כי באמת הוא היה מאוד מאוד פורה, הוא בכלל שבר את ספר השיאים של גינס בכמות הספרים שהוא כתב, כתב מלי למעלה מ-1,000 ספרים בחייו, והוא היה מאוד מאוד פורה, ובאמת תראו, יש פה את ערוץ המאבק שמעצים את המאבק לחיפוש הכיוון הנכון, כן, והמוטציה וההשפעה הרגשית, זאת אומרת, הבן אדם הזה מאוד מאוד מוטציוני ומאוד יכול להביא עניין, כן, קרוס אוף אינפורמינג, קרוס הצלב של הידוע, נהדר. רק מה, זה לא נגמר בספרי מדע בדיוני, כי יש פה ערוץ רגשי מאוד מאוד מעניין, השמש יושבת על שער 22, שזה השער של ההקשבה, השער הזה נקרא grace, חסד, או disgrace, כן? והשער הזה, השער של האוזן השמאלית, הוא צריך, הוא מפחד שלא יהיה לו למה להאזין, כן? כל הזמן רוצה להאזין או להשמיע את באופן האקוסטי, המלנכולי הזה, היצירתי הזה, ולהשפיע בעזרת הקשבה או להשפיע בעזרת דיבור, אבל לא מספיק זה, אלא אנחנו רואים פה טריפל ספליט אמוציונלי. ואנחנו יודעים שטריפל ספליט אמוציונלי זה אחד היצורים שצריך הכי הרבה זמן על הכדור הזה. עכשיו, כשהבן אדם הרגשי עם ערוץ כל כך חזק, שצריך מאוד מאוד לשים לב ל-emotional moodiness הזה, כן?
המלנכוליה, למצבי הרוח הרגשיים האלה, וכל הזמן להתחשב בזה ולהמתין לבהירות, כשהוא לא ממתין לבהירות, יש לו כל הזמן פעילות רגשית מאוד חזקה, מוטציונית, כן? פיור אינדיבידואל, זה הכל, יש בתוכו כל הזמן את הפולסים האלה של המוטציה. יחד עם המיינד הזה שלא מפסיק לדבר אליו ולהגיד לו שהוא צריך להבין למה הוא מרגיש ככה, אז הבן אדם פיתח תהליך שנקרא אודיטינג. מה זה אודיטינג? זה האזנה, אודיטינג. זה תהליך כביכול פסיכולוגי משחרר, כן? שבו אדם מקשיב, כמובן יש פה מכונה שבודקת האם המחשבות אומרות, תשמעו, זה מטורף מה שהמיינד הזה ייצר, שכמובן בין זה לבין המציאות אין שום קשר, בגלל שהמכניקה של ה-Human Design מראה לנו שאין שום קשר בין ה-Emotional Wave וה-Chemistry, הכימיה הזאת בגוף, לבין סיבות חיצוניות. זאת אומרת, כן, יכול להיות, אני יכולה להיות מוצבנת רגע ממשהו, אבל הגל הרגשי שלי ומה שקורה שם לא קשור למה שאימא שלי עשתה לי בגיל 5. ופה יש לו את שער 47 באדמה, כן, הצורך להבין את העבר. אז הוא פיתח את התהליך הזה שמקשיבים לרגשות ומגלים מה היה שם. In order to get clear, עכשיו תראו איזה יופי, יופי במרכאות כפולות, אבל יופי, ששער 12 שמופיע 4 פעמים בדיזיין שלו, אבל פעמיים בקו השני, purification, התהרות, כן? נסיגה חמורה, נוקשה מהשפעה נגטיבית. ומה שהוא רצה, כל הפואנטה של התהליך אודיטינג הזה, שבנוי עם עוד ועוד שלבים, תכף גם נדבר למה, כל התהליך הזה מביא אותך כביכול למצב של קליר, למצב שזהו, אין לך יותר התניות, בעיניו אלה לא התניות, אלא כל מיני חייזרים שמתלבשים לך על הגוף, זאת אומרת, הוא לגמרי ערבב את המדע בדיוני מהראש שלו עם החיים. מרתק. עכשיו אנחנו מסתכלים ואנחנו רואים את ה-open ego הזה, את האגו הפתוח, שכל מה שהוא רוצה זה להשתפר ולשפר, מרגיש שהוא לא מספיק טוב, מרגיש תחרותי, יש שם את השער הזעזוע, כן? הוא גם מזדעזע, הוא זקוק להזדעזע ומזעזע על ידי כל התהליכים הרגשיים האלה. הוא לוקח אנשים במורד דרך מאוד שרה ומקובעת, והוא אובססיבי על ה-purification, על תהליך ההיטהרות, ועושה לזה universalization, כמובן, הוא transpersonal, personality 5, אז קיצור, וזה רק התחלה, זאת אומרת, יש פה אפשר לצלול למפה הזאת לעומקים, ועשיתי את זה, וזה טריפ, אבל רק תראו בקטנה, איך הם, כשמתנהלים לא נכון, לאן לוקחים את האיכויות המולדות האלה, כי מה שהוא עשה, הוא השתלט על אנשים, דרך אגב, 22 ו-47 הם שייכים לקרוס של השלטון, של השליטה, rulership, ו-11 ו-12 שייכים לצלב גן העדן, כן, the cross of Eden, שמדבר על כך שגרשו אותנו מגן עדן, ועכשיו אנחנו מחפשים את גן העדן החדש. אז הוא בעצם, בקרוס שלו, the cross of informing, הוא משלב את שני הדברים האלה, הוא גם משתלט וגם מחפש את הגן עדן האבוד, ואת כל זה הוא כפה על אנשים. עכשיו, כמובן שאנחנו לא נהיה נאיבים ונחשוב שאפשר לכפות על מי שמחובר לסמכות הפנימית שלו, כי אי אפשר, זה רק מראה לנו, ואני מאוד ממליצה על הסרט, כדי לראות איך קבוצות נהיות מותנות בשנייה, זאת אומרת, זה פשוט מדהים, זו תופעה מדהימה. אני דרך אגב ראיתי את זה גם בסיפור עם היטלר, כי חקרתי אותו מאוד לעומק, אולי פעם אני אשתף את זה, אבל חקרתי אותו מאוד לעומק, ומה שהדהים אותי זה לא הוא, כי הוא שוב פעם, הוא יכול להיות כמו רון הבר, בפריק לגמרי, אבל הוא יישב בחושך לבד, ושום דבר לא יקרה מזה, חוץ מזה שהוא ידפוק את הראש מקיר. אבל מכיוון שזה לא נגמר בזה, אלא זה נגמר בהשפעה על קולקטיב שלם, במקרה של היטלר על קולקטיב עצום, אז בגלל שיש אנשים סביבו שהושפעו ולקחו את זה הלאה, כי בלי הקבוצה לא יקרה כלום. אז זה מאוד מעניין לראות איך הפרוגרם משחקת,
ולהבין שהמיינד שלנו תמיד, תמיד ירצה להיות הבמאי של החיים. כשזה ה-not self, זה אין ספק בכלל בזה. ואנחנו הרבה פעמים גם יכולים לבדוק את עצמנו ולראות איך המיינד שלנו עושה עלינו טריקים שנחשוב שאנחנו, שהדברים הגיעו דרך אסטרטגיה וסמכות. נורא מעניין. אבל הוא באמת, הוא בעצם בא לפה רק to see, רק to watch, ואנחנו נותנים לו את הבמה ואת כיסא הבמאים. וזה משהו שבאחריותנו אנחנו צריכים לזכור שרק אסטרטגיה וסמכות מביאים אותנו בחזרה ליוניקנס שלנו ושומרים עליה. כי אין לנו דרך לשמור על היוניקנס בתוך הפרוגרם הזה אם אנחנו לא מקורקעים באסטרטגיה והסמכות. זה מה שיש לנו. אז, וכמובן, שינה לבד, איך פספסנו פה את זה? אז לא פספסנו. לישון לבד זה הדרך היחידה to get clear, מה שרון הברד כל כך רצה, ואנשים מכרו את נשמתם לשטן כדי להשיג את זה, שכל פיסות החייזרים ייצאו לנו מהגוף, אז פה אצלנו זה נורא פשוט, ישנים לבד, strategy and authority, וההתניות משחררות אותנו לאט לאט, או השפעת ההתניות קטנה ומשתחררת. שיהיה לנו אחלה יום. ביי ביי.